בנים שעליו חתומים הרב דרוקמן, הרב אבינר, הרב שמואל אליהו, ובו חשש וביקורת על הממשלה המתהווה, אבל גם משפט אחד שעורר הרבה מאוד ביקורת, והנה המשפט הזה שהובלט במכתב ולפיו, חייבים להשתדל ולעשות הכל כדי שממשלה כזאת לא תקום. הנה דברים שאומר הרב דרוקמן בעקבות הביקורת על הדברים האלה. אין כאן שום הסתה, ולא יעלה על הדעת שמדובר באיזושהי אלימות, בין אם זה אלימות פיזית ואפילו לא אלימות מילולית. הרב שמואל אליהו, רב העיר צפת, אחד החתומים על המכתב הזה, תודה שאתה משוחח איתנו. תודה לכם, כן. אני קורא את המשפט הזה, ודיברנו על מחאה ועל חופש הביטוי וכמה שהוא חשוב דווקא בתקופות כאלה, כשרבנים חשובים, מכובדים, שמכירים גם את נפשם של הקצוות של הציבור שלהם, כותבים מכתב שצריך לעשות הכל, אתה לא חושב שזה מסוכן במידה מסוימת? אני חושב שבמדינה שבה מיצג של ראש הממשלה תלוי על חבל, נקרא חופש ביטוי, וגיליוטין אני חושב את חופש ביטוי, כל הדיון הזה, המפולפל, פשוט קרקס. אין לי מילה אחרת. זה דיון, אתה לוקח מילה שאף אחד לא התכוון עליה, וגם אף אחד לא מבין אותה. אנחנו לא עוסקים באנשים טיפשים. אז הדיון הזה הוא פשוט חסימת, סתימת פיות מהמדרגה הראשונה. לא, הרב, אני לא חושב שאנחנו סותמים פיות, אם אני מניח שגם יכולת להקשיב לשיחה הקודמת שלנו, ולחלוטין אנחנו נגד סתימת פיות. ובכל זאת אני שואל אותך, דווקא כשחתומים על זה, באמת הרבנים החשובים ביותר... כשאתה אומר בכל זאת, כשאתה אומר בכל זאת, זה סתימת פיות. אבל אני בכל זאת אומר בכל זאת, כי אני רוצה לשאול אותך, הרב, אני כן שואל אותך, כי אתה יודע שבסוף מסר או אמירה, או אפילו החלטה ופסק, הם משהו שהוא לפעמים נתון לפרשנות. ואנחנו לא מדברים לא על אופר חדד שקורא את המכתב הזה, ולא על ידידיה מאיר, ולא על ירון אברהם. לפעמים יכולים להיות בשוליים, בקצוות, אנשים ששיקול הדעת שלהם יכול לקחת את הדברים ולתת להם פרשנות אחרת, אלימה, שהממשלה הזו היא עד כדי כך מסוכנת, שצריך לעשות הכל, כולל הכל, כדי למנוע את הקמתה. תגיד לי, למה את הדיון הזה אתה לא דן על המיצג של ראש הממשלה, תלוי על חבל, שמה זה ברור. הרב, האמן לי, קיימנו את הדיון הזה, ושמה, מערכת המשפטית, לא עצרה אותו, לא ביטלה את המיצג, לא ביטלה את המיצג שקורא לראש הממשלה היטלר, לא קורה, לא, לא, גיליוטינה. מה יותר ברור מגיליוטינה, שזה סמל למהפכה? את זה נקרא חופש ביטוי? אני לא מבין, זה פשוט, אתה יודע, המרחק בין המילה, מה שכתבנו לבין הגיליוטינה, הוא בין גלקסיות. אני לא מבין בכלל את הדיון הזה, פשוט קרקס הדיון הזה, אני לא מבין למה אתם... ולכן אני שואל אותך, הרב... לדון ולהתחיל את התשובות ולהסביר... ולכן אני שואל אותך, הנה, כי אנחנו מעניקים את הבמה כדי אולי לדייק ולהסביר את הדברים. אז הנה יש את הבמה. הרב, מה? כשאתה כותב לעשות הכל, מה אתה קורא לעשות, ובעיקר מה אתה לא קורא? אני לא רוצה להסביר, כי אם אני מסביר, כאילו יש בזה דיון. אין בזה בכלל דיון, אף אחד לא מעלה על דתו שמישהו קורא לאלימות. אני לא רוצה להסביר, כי להסביר זה כאילו יש אהבה אמינה, אין שום אהבה אמינה. מותר למחות כנגד אנשים שהבטיחו במבט למצלמה, בפה מלא, שהם לא יחברו לשמאל, והם חוברים לשמאל, והם גונבים, תרשום, גונבים עם קו אדום מלמטה. כמעט 200 אלף קולות של אנשים שלא רוצים. זה הרבה יותר חמור משתדל. הרב שמואל אליהו. שמפניה או סיגרים. הרב שמואל אליהו, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה לכם. להתראות.